ריקורד קודם כל. עכשיו אני הופך אותך לפאנליסט, להוסט. אוקיי. אוקיי, אתה ההוסט עכשיו, אז אתה יכול להפעיל מצלמה. אוקיי. רואים אותי? כן. קודם כל רואים אותך. זה הסימן. עכשיו תפעיל את המצגת במחשב. share screen. disable, כתוב שאני לא יכול. אני לא יכול. אני ביטלתי את זה כאילו. אני לא ביטלתי את זה. מה עושים כאן? תנסה להפוך את המחשב להוסט. איך אני עושה את זה? אתה עומד על ה-participant? כן. ואז יש לך פאנליסט? participants? יש לך פאנליסט? למעלה? למעלה? יש פאנליסט ו-attach. attendant. לא רואה את זה, רגע. תלחץ על הפאנל. אוקיי, עכשיו אתה רואה, יש שני נתן אדלר, אחד הוסט? כן. ואחד כלום. אז תלחץ על הכלום. כן. make a host. rename? לא rename. אוקיי, לא. unmute? לא, אני לא רוצה להיות unmute. more. תלחץ על מור. מור. כתוב rename. ואין שם make a host? לא, לא ראיתי host. רגע. לא, לא. רק rename, זה מה שהופיע. רגע, אתה עכשיו מסתכל על המחשב או על הטלפון? אני מסתכל על המחשב. לא, מסתכל על הטלפון. בטלפון אתה צריך. אוקיי, אוקיי, אוקיי. כי הטלפון זה ההוסט. אתה צריך להפוך את המחשב להוסט. הבנתי, אוקיי. אז איך אני, מה אני עושה שם? אתה בטלפון לוחץ על הפרטיסיפנט. אוקיי, פרטיסיפנט, כן. ואז יש לך את הפאנליסט. ויש נתן אדלר, אוקיי. נכון. make host. make host, בדיוק. אוקיי. יופי. עכשיו, תחזור למחשב. כן. עכשיו תחזור את המצגת. לא, לא נתן לי. host disabled. יאללה, מה קרה? עוד פעם. עוד פעם, מהטלפון. לא, כנראה שלא הצלחתי, כנראה שלא הצלחתי. לא, לא לחצת, לא הפכת אותו להוסט. עוד פעם, מהטלפון, פרטיסיפנט. כן, אני נכנסתי שם. רגע, שתיות האלה שתגעו את זה. make host. כתבתי make host. כן, תלחץ על זה. you want to change, okay. אוקיי. מהמחשב אתה יכול לשדר את המצגת. אוקיי. נלך להתחלה שלו. מעולה. מעולה. אתה ממשיך לשמוע אותי אבל, נכון? אני שומע אותך מעולה. אז זה הכל בסדר. ורואים אותי? לא, כן, רואים אותי גם כן. רואים אותך, כן. אז זה הכל בסדר. הכל בסדר, השעה עכשיו היא 58, אז בעוד שתי דקות וחצי אתה יכול להתחיל. בשמחה, תודה רבה. תודה לך, ביי. ביי ביי.
ערב טוב, ערב טוב. קוראים לי נתן אדלר. יש לי את הזכות הגדולה להיות, לדבר איתכם על יואל משה סלומון. יואל משה סלומון. איש שהיה חי לפני נפטר ב-1912. אנחנו נדבר עליו, נדבר על הרבה דברים עליו, ולשום דבר לא נעשה לזה צדק אמיתי, בגלל שיש יותר מדי לדבר. עכשיו, יואל משה סלומון, הוא נולד ב-1838, ואני קורא לזה קצת, הוא נשמע לי כמו ציוני לפני הציונות, ציונות. הסבא שלו היה הרב אשר זלמן סורב, שנהרג ב-1851, ופעולת האיבה הראשונה, ככה אנחנו מזכירים אותו. כלומר, כל יום זיכרון מזכירים את זלמן סורב, שהוא פעל, פעל בשביל החורבה. אנחנו נדבר עליו, נדבר גם על האבא שלו. אבא שלו היה שדר, קראו לו מרדכי. הוא שינה את השם של המשפחה לסולומון, השם אבא שלו, בגלל שזלמן נשמע קצת כמו סולומון ביידיש. הוא היה עיקר, כלומר הוא עבד אדמה, קנה שטח, קנה שטח עלייה מסגרת בתיה, ב-1840, משהו כזה. הוא היה פלח יהודי, הוא גייס כספים לבניית החורבה, הוא הקים מפעל של הריגה, למד מקצוע להיות הורג, קיבל עזרה ממונטפיורי. יואל משה סלומון יצא מהארץ ללמוד בישיבות. התייחסו אליו כמו עילוי, והוא גם כן למד מקצוע. בגיל 25 הוא למד גם לנושא של דפוס וליטוגרפיה, הקים בית דפוס השני בירושלים, הדפיס עיתון הלבנון, העיתון הראשון בעברית, אנחנו עובדים על התקופה של 1863. 1869, הוא היה בין השבע, שהקימו את נחלת שבעה, שם הוא מופיע עם שם אחר, בהרם. למה בהרם? הוא כיבד את אבא שלו, הוא כתב בן הרב רבי מרדכי, בן הרב מרדכי, חיבור אביהם, כלומר, אולי כמו אבא שלו, שכתב את שינת השם לסולומון. שלושתם, עם מקצוע. 1862, ניסה לרכוש קרקע ביריחו ודורן. 1874, הוא הקים, המשיך את העניין של רכישת קרקעות מחוץ לחומות, הקים את מאה שערים. 1877, היה בית דפוס, חזר לבית דפוס שלו, והדפיס עיתון, יהודה וירושלים, עיתון שעידוד, עבודת קרקע, הרבנים לא אהבו את זה. ב-1878 בתרלך הקים את בין המקימים של פתח תקווה, ואחרי הבעיה של הקדחת, שבע שנים הוא היה ביהוד, כעובד אדמה. 1895 הוא היה שדר והוא היה בחוץ לארץ, הוא היה באירופה, והוא התארח אצל רב קוק, והוא פעל כדי להביא רב קוק לארץ, ו... רב קוק הגיע ב-1903, הוא נפטר ב-1912, אבל אנחנו נתחיל ככה. פה, זה התמונה של רב, של יואל משה סלומון. עכשיו אני מסתכל על התמונה, ומה אני רואה? אני רואה, אני שאלתי אנשים, כלומר, אני הסתכלתי על התמונה, זה תמונה שמופיע בכל מקום, ואני מסתכל על הפנים, על זה. נהיה איש עצוב, איש קשה, חרדי, רואים שהוא חרדי. אז אני שאלתי אנשים, כאילו אנשים אמרו לי שהוא נראה כמו איש פרגמטי, איש ריאליסט, איש דואג, איש שמרגיש שיש לו עול כבד על כתפיים שלו, איש קשה, מישהו אמר לי, מישהו אחר אמר לי איש רציני, מישהו אחר אמר לי שהוא איש עצוב, עבר חיים מורכבים. אנחנו נעבור על זה קצת, סבא שלו נפטר שהוא היה בן 13, ההורים שלו נפטרו שהוא היה בן 28 מחולרה, ממגפה של חולרה, חרדי, כיפה גדולה, זקן, לא מסודר, קראו לו העילוי של ירושלים, עצוב, אולי בגלל שטרם סיים את כל המשימות שהציב לעצמו. אבל אנחנו נלך עכשיו למה שכולם מכירים את, את הסיפור של, אנחנו ניקח את הסרט, את ה... בוא נראה אם זה יעבוד, יאללה, יאללה. לא, מה זה? הנה, הגענו. אני לא יודע אם אתם שומעים, אתם לא שומעים, רגע, לא טוב, לא טוב, לא טוב. אריק איינשטיין.
אריק איינשטיין שר, אבל זה לא שומעים אותו בגלל שאני הורדתי את הקול. אוקיי, אנחנו נדלג על זה, נחזור חזרה. יש את השיר המפורסם. חוזרים לחזרה לפה. Share screen, your share screen and get back to it. No, אנחנו פה. אנחנו נלך למעלה, איפה שהיינו. נעשה ככה עוד פעם. סליחה, אני מתנצל, עכשיו לא הייתי בטוח שאני יכול לעשות את הסרט. עכשיו, השיר המפורסם, זה הולך ככה, בבוחר לך, בשירת הלך, אני צריך להזיז את זה שני חולות, עת בציר הענבים, יצאו מיפו, על הסוסים, חמשת הרוכבים, שטמפר בא, גוטמן בא, וזרח ברנט, ויון משה סלומון, עם חרב באבנט, איתם רחב, מזרקי, הדוקטור הכסוף, לאורך הירקון הרוח, שר בקני הסוף, ליד אומלבס, הם חנו בלב, פיצות וסבך, ועל גבעה קטנה טיפסו לראות את הסביבה. אמר להם מזרוקי, אחרי שעה קצרה, אינני שומע ציפורים, וזה סימן נורא. אם הציפורים אינם נראות, המוות פה מולך מולך. כדאי לצאת מפה מהר. הנה אני הולך, קפץ הדוקטור על סוסוקי, חס על בריאותו, ורעים שלושתם יצאו לשוב לעיר איתו. אמר אז יואל סולומון ושני עיניו הזאת, אני נשאר עליי פה, על הגבעה הזאת. והוא נשאר על הגבעה, בין חצות לאור, פתאום צמחו לסולומון, כנפיים של ציפור. לאן הוא אף? לאן פרח? אין איש אשר ידע. אולי היה זה רק חלום, אולי רק אגדה. אך כשבוקר שב עלה מעבר להרים, העמק הארור נמלא ציוץ של ציפורים, ויש אומרים, כי עד היום, לאורך הירקון, הציפורים שרות על יואל, משה סולומון. עכשיו, שאלו את יורם תלב, שהוא כתב את זה, האם, מה הוא אומר על זה? ואנחנו נדבר על זה גם בסוף, הוא אומר, הסיורים באזור, באדמה, בסביבות יואל, אפילו לא הספיקו ליואל משה סולומון, שביקש להכיר היטב את השטח, ויושבו לפני שירכשו אותו, עבר החלוצים, שלושה ימים העבירו, סולומון בין התושבים הערבים, כשהוא מסתייע בשליטתו המלאה בשפתם, כלומר, דיבר ערבית, כלומר, היו שם, לא בעיה. בתום שלושת ימי הביקור, הגיע דוקטור מזוריקה לזכור את השטח, ואז כל הסיפור... עכשיו, זה הפך להיות, זה אין הגרסה היחידה לאירועים, ועם השנים הפתחו מלחמות גרסאות בין משפחות המייסדים, אלה שהזכרו בשיר ואלה שלא, חלק מן המשפחות הרגישו שנעשה להם מעוול, אבל זה לא משנה. אנחנו כולם מכירים את יואל משה סולומון בגלל השיר, וזה... בואו נדבר, בואו נראה. אנחנו רואים כאן הפסע שיש בפתח תקווה, שהוא רוכב על הסוס, מכבדים אותו, ופן, יש את וואלה, אופנוע, ובין חצות ואור פתאום צמחו לסולומון כנפיים של ציפור, דברי, יש איזו תמונה גדולה על הסיפור הזה, הציפורים שרות על משה סולומון, אבי בליטשטיין עשה את זה. הם ביקשו ממנו רעיון לפיור לקיר, ועשו את זה בצורה כזאת. הוא עשה את זה גם כן על הציפורים, צייר את הציפורים, הגבעה הקטנה, הציפורים ששרות על משה סולומון. כולם מסתכלים על זה, והסיפור של פתח תקווה, כולם שמדברים בפתח תקווה, מדברים על יואל משה סולומון. אז הוא נשאר לבד, ככה מופיע בתוך השיר, וגם בתמונה הזאת, אם תסתכלו טוב, אתם רואים את הכנפיים מאחריו, ולא בטוח שזה הסיפור, אבל זה הגדה, זה מיתוס. עכשיו, אנחנו לא נעשה צדק לסיפור של פתח תקווה ולא ליהוד, הוא יעזב את המקום, ואחרי שהוא עזב את המקום, הוא הלך לקנה שטח אחר, באזור פתח תקווה, והוא הלך לכפר שנקרא יהודיה, והלך, הוא קנה שם 157 דונם מכפר ערבי, ואז הוא ביקש לקבל אישור לבנות בשביל הקבוצה. הפכה במקום, התנגד לאישור, בכדי לקבל רישיון בנייה, הם בנו, האנשים פנו לירושלים, ורשמו שכונה חדשה קרובה לקבר שמעון הצדיק, כלומר, אנחנו רואים את החוכמולוגיה שלו, כלומר, התחכום שלו.
הבסיס הזה התחילו לבנות בזויזות גג במבנה הפחה, והמקומי ניגש לבית המשפט ליעקב אישי, והשיג צחר הריסה, יושב משה, סולומן ודוד גוטמן, עמדו לדין ביפו בנושא בגלל שהאדמה הייתה רשומם על שמם. כלומר, אנחנו חוזרים לסיפור של היסור לרשום אדמה, כלומר, בעיות של רישום אדמה, אדמות באותה תקופה הוציאו פסק דין להרוס למבנה. אבל הוא, כנתין גרמני, הוא פנה לקונסולי לבטל את הצו, זה גרם לדחייה, ובסוף ביטלו הצו, אבל אישור רק בנייה של 10 בתים במקום, בהתחלת שיקום, אחר כך באו עולים חדשים, והם חזרו לפתח תקווה, ובהתחלה של פתח תקווה, שהם חזרו חזרה, אחרי הבעיה של החדחת שהייתה בפתח תקווה, ובגלל זה האלו הראשונים עזרו את המקום, הם חזרו והם היו גרים במה שנקרא יהוד, קראו למקום הזה יהוד, זה לא יהוד, זה נמצא באזור של, סביון, ועבדו האדמות, ויואל משה סולומון נשאר במקום 7 שנים, לעבור האדמות, וגם כן הקימו ישיבה שם, וזה גם עבד ולמד, 7 שנים, ורק אז חזר לירושלים. זה הבית ביהוד, של יהוד ששוקם, שנמצא במקום, בסביון. מעניין, מרתק לדעת שבשבועון האחרון, שנקרא עולם הקטן, הופיע מאמר על הנושא של תורה ועבודה, ואחד מהחותמות של יהוד, הופיע שם תורה ועבודה, זאת אומרת, יואל משה סולומון, אנחנו נראים בסביבות 1880, משהו כזה, 80, 90, הנושא של תורה עבודה התחיל אז על ידי חרדים. עכשיו אנחנו נדבר קצת על הסבא שלו. הסבא שלו, רשף צורף, הסבא שלו הגיע לירושלים ב-1813. זו תקופה שהאשכנזים לא נכנסו לירושלים. הוא היה מתלמידי הגר"א, זאת אומרת, אשכנזי, פרושים, הוא הגיע, קודם כל הוא הגיע לצפת, ואז הייתה התפרצות של מגפה, ואז באו ב-1813, באו לירושלים, טרם דיברו בכל הנושא של האשכנזים, כלומר, הסיפור ידוע, אני לא יכול להיכנס לעומק לכל הסיפורים, אבל 1700, ירביו לחסיד, הביאו לרגב, ושלושה ימים אחרי שהם הגיעו, הוא היה איש קריזמטי, מאות אנשים איתו, מאירופה, ובערב שבת הוא הלך, באותו שבוע שהוא הלך למקווה בלילה, לפני שבת, ואז הוא היה חולה, ועוד כמה ימים אחר כך, הוא נפטר. והסיפור של אותו אנשים, אותו יהודים, לא היה להם את המנהיג שלהם, לא היה מישהו, לא היה להם מקצועות, לא היה להם כלום, והם לקחו הלוואות, ב-1720, החצר האשכנזי, הם באו והחריב אותו מקום, בעלי החוב. ומ-1720 עד, אנחנו נדבר על זה עוד שנייה, עד ב-1813 יהודים אשכנזים לא פחדו להיכנס לירושלים, ככה האגדה, ודרך ידע שהיו נכנסים לירושלים זה אם היו מתלבשים כמו ספרדים. אבל אוהל משה סולומון בין האנשים האלה, לבוש נכנסו, שאלה קשה, אני לא יכול להגיד את התשובה, האם זה רק האגדה, האם רב צורף התלבש בלבוש כך כיהודי ספרדי כל התקופה, אי אפשר לדעת, אבל הוא פעל לגייס את הכספים לחסות החובות. ב-1831 השליטה בארץ ישראל עברה למצרים, ומוחמד עלי,
נתן? נתן? הוא היה בן, כן. לא שומעים אותך טוב, אתה צריך לשפר עמדה? לשפר עמדה, טוב, נסה. רגע. לא שומעים אותי טוב, זה לא טוב. רגע שנייה אחת. עכשיו שומעים יותר טוב. 100%, מצוין. אוקיי. אין בעיה. עכשיו זה, יואל משה כתב עבור סבא שלו, הספד, הספד, בן 13. זה הספד שהוא כתב, בן 13. לא, אל תקפוץ, אוקיי? וזה הולך ככה, שם בעמק הבכה, כל יליל נשמת, מענק את הליכה, לב אבן קורת, הווה שוד ופרץ, הוי גיבור ישראל, שם שוכב ארץ, הלל בדם יגאל. ועכשיו אני קורא בסוף, כל הברכה ושופר ישמיע, ולאורך מלחמה על אויב תריע, ונקום נקמתך מצורר וצר, ושלם לאויביך השפך דם ניגר. אורן הישראל מתרדמת לאל, אורה וזרוע, אורה וזרוע אל, אורה זו, אורה אל. הוא נח, הסבא שלו נהרג על ידי אחד מבעלי חוב, ניסיון שני, להרוג אותו, והרגו אותו. הוא השאיר לבן שלו, זה הכבש של אבא שלו, מרדכי, והוא השאיר לאבא שלו גם כן, הסבא השאיר לאבא שלו גם כן, לתרוח בכל הנושא של, של החורבה, איש מיוחד גם כן. הוא קנה שטח, כלומר, הוא פעל, הוא היה שדר כדי לעזור, להביא את הכסף כדי לבנות בית, בית כנסת הגדול של החורבה שאנחנו מכירים, והוא פעל שנים כבר, שנים להביא כסף, קנה שטח חקלאי ליד האחרון, זה משהו אחר, קרוב למזכרת בתיה, והוא עבד שם לבד, אדמה בין המקומיים, 7 שנים. קראו לו הפלאח היהודי, פלאח יהודי, הוא כתב מכתב למשה מונטיפיורי, תוכנית מפורט על הקמת יישוב חלוצי. זה לא יצא לפה, אנחנו מדברים בשנות 1840, משהו כזה, ואז הוא היה בקשר עם, עם משה עם מונטיפיורי, הוא למד מקצוע, הרעיון של מונטיפיורי היה להקים מפעל. זה למד מקצוע הריגה. זאת אומרת, אנחנו מדברים, אבא שלו למד להיות שורף, הוא נסע לחוץ לארץ ללמוד הריגה, והוא היה פתח את המפעל הראשון של הריגה בארץ ישראל. זה מה שטוענים, שהוא לקח את השם סולומון בשביל כל המשפחה בהמשך, הבסיס השם זלמן, כדי לכבד את אבא שלו. הוא ואשתו נפטרו במגפה חולרה. כלומר, מגיפה, אנחנו יודעים מה זה מגיפה עכשיו, אתה שם. בית כנסת, זו תמונה ישנה, מאוד, מאוד יפה, יש לנו את כאן החורבה, פה זה תפארת ישראל, ורחוק אנחנו רואים הר הזיתים, הר הזיתים זה כניסת עלייה, זה אזור של התצפית רחבה, זה המקום. כאן זה תפארת ישראל,
אנחנו נדבר על זה עוד מעט, זה בית כנסת של החסידים, שמשפחת בק, שבאו לירושלים ב-1837, זו התמונה של החדשה, וזו סתם תמונה יפהפייה שראיתי, חבל להביא אותו, עם כיפת זה מאזור, כנראה מאזור של הר הזיתים, עם כיפת הסלע, יפהפה, החורבה, וכאן זה הר הציון, ומרחוק אנחנו רואים ירושלים מרחוק. זהו. עכשיו, רבי יוהד משה נסע לחוץ לארץ ללמוד בליטה, וב-1800, הוא חזר מישיבות בחור ב-1863, הוא למד, הציעו לו להיות רב, קראו לו העילוי בירושלים, הציעו לו להישב בחור בלהיות רב, הוא סירב ואמר, מוטב לו לאדם מישראל להיות בעל בית פשוט בארץ ישראל, ולנקור שם פולים או פולים ושאר ירקות, מלהיות רב אב בית דין בעיר גדולה בחוץ לארץ. ככה הוא אמר. נשמע ציוני, ציוני. לפני חזרתה לירושלים בחול, הוא למד מקצוע של דפוס ליטוגרפיה עם חברו ללימודים רבי מיכאל כהן, שניהם חזרו לירושלים, עם שותף שלישי הקימו בית דפוס. בית דפוס הראשון היה משפחת בק, שהם הקימו בית דפוס בצפת, זה מרתק, אני חושב שצריכים להשוות משפחת בק ומשפחת סולומון אחד. משפחת סולומון זה תלמידי הגר"א, זה הפרושים, משפחת בק זה החסידים, משפחת בק גם כן היה להם, גם כן היה לכם בגרמק, הם קיבלו אישור, אולי זה העיקר הראשון, אי אפשר לדעת, קיבלו אישור בגלל שבק היה רופא, ונתן גם כן, ידע איך להיות הוא איש חכם, והם הקימו בית דפוס, והם באו לירושלים אחרי מלידת אדמה 1837, יואל משה סולומון היה בית דפוס השני, אבל מה? הוא גם כן, עיתון ראשון, כמעט עיתון ראשון בישראל, בעברית, הלבנון, זה היה ב-1863, והחליטו להדפיס. עכשיו, זה שרד רק שנה. מה קרה לו? הלבנון שרד שנה אחת בודדת, הירחון הטיף להרמוניה בין העדות, אחד הנושא שלו, או בין דף הירחון, היה נושא התיישב. המכשור הגדול של הצלחת שלה עם נטו סולומון, שזה משפחת בק. שם לאחר מכן, בק הוציא לא את עיתון החבצלת, אבל עכשיו אנחנו לא יודעים. יש כאלה שכותבים שמשפחת בק ישינו לסרטונות. יש אחרים שבאו ואומרים ש... כלומר, הוא כאילו הקים בית דפוס ביישוב קטן, שני בתי דפוס באותו מקום, הוא בא ואומר שזה לא בסדר, הוא בא ואומר שהם לא עומדים לפי החוק, אבל זה לא נכון, כלומר כל אחד של הלבנון, כל עובדה של הלבנון היה עם תשלום לפעולים וכל השאר, ושנתיים אחר כך הייתה הפריסה של המגפה, ואז הם יצאו, סגרו את העיתון ב-1834, הפסיקו לזה. זה העיתון, זה היציאה של העיתון, וזה מעניין פה למטה, בואו בצד שמאל, למטה אנחנו רואים את השם, יואל משה, לא סולומון, בהרם. פה הוא מכבד את אבא שלו. כאילו שינה את השם שלו, לכבד את אבא שלו, יש לנו כאן מיכאל כהן, שזה החבר שלו, ובריל, שזה השלישי. הוא שינה את זה כמכבד את אבא שלו, הוא רצה שאנשים יכירו אותו בשם בהרם, כמו שאבא שלו רצו שאנשים יכירו אותו כסולומון, אוקיי? וכן, זה סתם תמונה יפהפייה, או ליטוגרפיה, ואני מתרגש מהתמונה הזאת, שאנחנו רואים פה את הכותל. זה בספר שני שהוא יצא מהדפוס ב-1833, רואים את השנה פה למטה, שבטו מוסר, לוקחים את האותיות, שמודגשות, אותיות מודגשות, וכך אנחנו יהיו לימדי איזה שנה, 1863, וכאן אנחנו רואים את תמונה מקסימה, מראים את הכותל, כיפת הסלע, אלקסה, הר הזיתים מרחוק, עבודה יפה יפייה, פשוט אני מתרגש שאני רואה את זה, שבטי מוסר. דפוס סולומון, דפוס סולומון המשיך, אחר כך זה יצא לנחל תשיבה, שעוד דקה נדבר לנחל תשיבה, והמשיך לאורך השנים, והבנים שלו, והנכדים שלו, ואצל הקימו, וזה המשיך להיות קיים. סולומון, וזה נמצא, השבט הזה היה נמצא ברחוב הרב קוק, ממש קרוב לרב קוק, אנחנו נדבר על הרב קוק בהמשך. 1868, כנראה שסולומון זה לא מספיק, אז הוא יוצר, אנחנו ב-1860, השכונה השלישית בירושלים, נחלת שבעה, עם שבעה חברים,
הקימו את נחלת שיבה, חברה, כדי לבנות בניינים מחוץ לחומות, כלומר הראשון. השכונה הראשון זה על ידי מטפיורי, שני זה על ידי המערביים, המורקאים, וזה השלישי, ויישוב השלישי מחוץ לעיר, זה לשכנע אוטומנים, לתת אישור, אמרו שזה לסדד לזריעת החיטה למצות. שבעה הקימו את החברה, ביניהם יואל משה סולומון, מיכאל כהן, רב יהושע ילין, יוסף ריבלין, והבן של הרב סלנט. בנייה בשלבים. המימון הגיע מיהודים הגרים בחוץ לארץ, הקרקע נקנה ב-1967, הגרלה לבתים הראשונים. מי שזכה זה מיכאל כהן ויואל משה סולומון. יואל משה סולומון, אשתו הייתה בהיריון, והוא הביא את הזכות ליוסף ריבלין, בגלל שהוא חשש שאם ימתינו, זה יגרום לדחייה של הבנייה. הוא היחיד, בא לגור בנחלת שיבה ב-1870, הביאו גם כן את הבית דפוס שלו, נחלת שיבה, הוא היחיד מתוך השבע שלא מכר את הנכס במשך שנים. הוריש את הבית לילדיו, שהמשיכו לגור במקום. בית יואל, שנמצא ברחוב יפו, נקרא על שם יואל משה סולומון. עכשיו, זה המקום, כלומר, אנחנו מדברים, אם זה רחוב יפו, זה כיכר ציון, זה די רחוק. שי אגנון, אתמול ששום כתב ככה, שבעה בתים אלה, אין להם לא הידור ולא זיו פנים, אלה מעלי תירה יש להם, שהרחיבו בגבול ירושלים וזכו לחזק את יישוב. אנשי ירושלים לא היו לימודים לצאת משאר העיר ולחוץ, חוץ מחולה של מועד, בחולה מועד, שנגעו לסובב את חומות העיר. משנבטה נחלת שבעה, התחילו יוצאים אף בשאר ימים, כדי לשאול בשלום אחיהם. אנשי נחלת שבעה, בראש חודשים שנשים היינו עושות בהם מלאכה, זה מקסים, אז משהו כתב, יוצאות ציות, כשאין מלובוש במדי שבת. בוא תשמעו את הסוף, יוצאים משער יפו, ועוברים על בית הקאבה הערבי, עולים הרים ויורדים בבקעות, עד שמגיעים לנחל התשיבה. ככה שחסו לזה, שזה רחוק מהיר, ככה נראה גם, זה וילנאים כתב, כלומר, השכונה התדרדרה במשך השנים, וילנאים ב-1960 אומרים, אמנם בתי נחל בנימינים קטנים וצופים, ורצופים, והם בדלת העם מתגוררים בהם, אולם הם מהווים אבני הזיכרון שנשגבים לראשונה של ירושלים החדשה. אותו שכונה קטנה ונידחת לפני 90 שנה, הייתה בימינו מרכז חיי ירושלים החדשה. ואז התחיל כל הוויכוח על המקום, גם יהודה עמיחי כתב שיר, הנחלת שיבה, הנחלת שיבה, שיבה מופלאים כמו בסרט הישן, וחבו על סוסי חלום ושלפו אקדח, ושלחו ושלחו אקדחי תקווה, שלא ידייקו וחלקים נחתיו וחלקים פוגעים, בנו עכשיו, אחד מאחר 120 שנה, 120 שנה, והשאר לא יפגעו בכל הוויכוח, וחידשו את המקום. המקום השני של הפרויקט אחרי זה היה 100 שנים, 1874, אנחנו מתקדמים, 1874, אנחנו נגיע לעניין של פתח תקווה, 1878. לפני כן, יואל משה סלומון מדבר, עובד על עניין של יציאה מהחומות, להקל, ועוד מעט הוא ילך חזרה, הוא ידבר על נושא שהיה לאבא שלו וכל השאר, כלומר, לעשות התיישבות אמיתית מחוץ לעיר וללכת לחקלאות. חברי בוני ירושלים שינו את השם של מאה שערים, לאחרי פרשת תולדות ששם מופיע מאה שערים, ריבלין היה יושב ראש, הוא אחד מהחברים, ופה תסתכלו, הוא רחוב, גם כן היה שם פחד, זה ממש חבל, כל נושא פה זה צריך להיות שעה וחצי, כלומר, נחלת שיבה, ומאה שערים, ובית הדפוס, וכל אחד, הסבא שלו, וגם אבא שלו, כאן, הם בנו את הבניינים ככה, כמו חומה, היו שישה שערים למקום, כלומר, זה המשך 1874 עד 1893, באמצע בהתחלה היה שדה, ואחר כך, שישה שערים, בעיות של ביטחון, שישה שערים, ירושלים, ליפתה, הריחיים, בית דוד, חתוך ואמצעי, עם חצר באמצע רוב, אוכלוסיית בני חרדית. פה אנחנו רואים כאילו אמצע, ופה מיישרים, אנחנו ממשיכים הלאה. אחר כך, ב-1877, הוא הקים עוד עיתון, חזר הקים עיתון, 1877, יהודה וירושלים, מקום שמעודד את כל... הנה, בעוד פעם, בוא תראה פה, שם שלו יואל משה בהרם, שלמון, יליד ירושלים, כותב את זה בצורה ברורה, אהבת יהודה וירושלים ולאיבה וכן ובכל, תסתם לקרב אחיו והלבות, מרים דגל לתורה ויראה, חוכמה מידע,
יישוב הבניין, המסחר ומלאכה, לרומם קרן אדמת הקודש לתועלת איש ישראלי. המטרה של סולומון לעודד להפיח רוח חיים ביישוב ארץ ישראל, עורר את הכלכלה ולעודד לעבודות חקלאיות עבריות. לא בכדי הופיע הגיליון הראשון הראשית בהתחלת אדר, הוא רק כזה חודש הבריאה והתחדשות. עיתון נסגר, הוא הפסיק את העיתון, שהוא הלך לבית התקווה. דברי העורך, כפי שנכתב בעיתון הראשון, יר ויעורר חמדת הקודש ואהבת יהודה וירושלים כלבב אחינו בארץ ישראל, בישראל, בכל תפוצותיהם, לקרב ולאחד לבבות, להרים דגל, התורה ויראה, חוכמה ומידע, היישוב ובניין, המסחר ומלאכה, לרומם קרן אדמת הקודש לתועלת איש ישראל. הוא בחר חיי מעשה, החל בהקמת, אוקיי. בית הדפוס התחדש, ואז הוא הולך לקט שנה וחצי לקימו, הוא אמר הפסקה וצא מעולם ההיגיון ודיבור אל עולם הפעולה, הנני עוזב את מלאכת עריכת יהודה וירושלים, וימתקו דלי רגבי אדמה אשר אשדד מאלפי דברים ונאומי רבים. בית הדפוס המשיך אחריו, יש לנו 15 דקות, אנחנו חוזרים חזרה, הגענו לפה, הגענו לפתח תקווה. עכשיו, יש לו פעילות החיים שלו, כלומר, אנחנו חוזרים חזרה, אני אכלל דיברנו על זה שנולד ב-1838, סבא שלו היה שורף, אבא שלו היה שדר, הקים, הוא הפלח הישראל, הפלח היהודי, אסף כספים לבינת החורבה, סבא שלו נפטר שיואל משה היה בן 13, הוא, אבא שלו, הורים שלו נפטרו ב-1865, שנתיים אחרי שהוא ישב, חזר מחוץ לארץ, שהציע לו להיות רב, הוא בא לארץ, 1863 הקים את העיתון הראשון, שנסגר ב-1864, תחשבו על זה, הקים את העיתון הראשון, בבית דפוס, שנה לאחר מכן, ב-64, סגרתי את בית דפוס, שנה לאחר מכן, חולרה, הורים שלו נפטרים, אבא שלו ב-13, הוא בן 28 בערך, אחר כך הוא עושה את העבודה של קניית אדמות, מחוץ לחומות, נחל התשיבה, 69, 72 ניסה לרכוש קרקע ביריחו ודורה, שזה הפך להיות רחובות, 64, מאה שערים, 77, ואז פתח. לאחר מכן, בשנת 1896, הוא ניסה להביא את הרב קוק לארץ, בשליחת יכול עולים, הוא היה שדר גם כן, הוא היה ברוסיה, והוא מלץ לבקר בעיר בויסק את הרב קוק. הוא היה כמה שנים, כמה ימים בבית של הרב, הוא כותב לרב, ראה לפניו איש דגול בעל תוכנית. תוכנית משלו בענייני דת וציבור, למען אחדות האומה בדרך הקודש, כמו כבבר שיטה מקורית לביסוס הרעיון הלאומי לפי תורת ישראל. זה נשמע כמו יום משה סלומון. ב-1902 נפטר הרב של יפו והמושבות, הרב נפתלי הרצל לוי, יום משה עלה את הרעיון להביא את הרב קוק לארץ, ליפו. הוא פנה לאדרת, אדרת היה אבא של אשתו, רב התאומים, שהוא היה אז הרב הראשי של ירושלים, חמושה, ולשכנע, הוא ביקש ממנו לשכנע את רב קוק. הוא גם פנה למובילים ביפו, ופעל מול השלטונות לקבל אישור הטורקים לעלות לארץ. יואל משה סלומון היה בין מקבלי פניו, שרב קוק בהגעה ליפו בכף ח' אייר 1903. רב קוק כתב על יואל משה סלומון 20 שנה לאחר פטירתו, אשר חמודות היו לי מאז הכירתו בהיותו אורח רגיל בביתי בעת היותו בחור בעיר בויסק. ואנוכי מילאתי נערה מהליבוב אשר לבבני איש ירושלים, דנה בחן שפתיו ברוח בינתיו ובהתלהבות ולהבות אידיאולוגיה של אידיאולוגיה. לתחיית ישראל על אדמתו ברגש מלא אצילות וטהרה. הוא הרב החכם מראשוני ליבונים מיישבים את יישובינו מחדש, אשר היו יחד עם זה שומר נחלת אבות קדומים, ונוצר באהבה נאמנה את יסודות היישוב הישן בכל תשומת לב, שרד נאמנה אשר ירשה מאבותיו רב ורסים. אני חוזר חזרה לסיפור של החיים שלו, איפה זה היה, איבדתי את זה עוד פעם. כאן, אני מסתכל על השנים, אנחנו צריכים לקחת יואל משה גם כן בהבנה, מה קרה בציונות באותה תקופה, 1882, זאת אומרת, אחרי פתח תקווה, זה עלייה ראשונה, כלומר, עלייה ראשונה, מכל ההתחלה של יישובים של עלייה ראשונה, הוא כבר הקים את פתח תקווה, ואחר כך היה ביהוד, הוא היה ביהוד 7 שנים, עובד אדמה, אבא שלו, עבד אדמה
30 שנה לפני כן. הקונגרס הציוני הראשון, 1896. כלומר, הוא תגיד שאולי ציון לפני, ציונים ציון, נחל התשיבה, פתח תקווה, בית חולים ביקור חולים, הוא גם עזר להקים את בית חולים. בן של מורדכי מייסד בית כנסת החורבה, בית יעקב, לא מופיע, יזכור לדפוס, מאה שרים, רב קוק, עבודות נוספות. בן גוריון כתב ככה על המייסדי של פתח תקווה, על המייסדי פתח תקווה, כתב ראש הממשלה ראשון דוד בן גוריון לדברים האלה, יואל משה סולומון מירושלים, ישועת סטמפר, אליעזר רב, דוד גוטמן מהונגריה, היו אנשי חזון ומהפכה, בחזו מעבר למציאות הקיימת ויזו את פתח תקווה. הם נתקו במכשולים, נתרו וחזו והמשיכו. אמנם תקוותם של מייסדים לא הייתה דושה, ובסוף עצם את זה, כך הוא כתב. בידיעות האחרונות היה מאמר ב-2014, סימן רב מאיר, היא כותב ככה, בעוד שבוע יחול יום השנה, 163 לרצח רב, אברהם שלמה זלמן צורף, הסבא של יואל משה סלמן, צייצור דוקטר שמחה מנובם שלח אליו, והוא כותב ככה, חוקרי הציונות מתעלמים או מקטינים את חלקם של אותו חלוצים הראשונים. עליות לארץ לא נבעו רק מתוך מרד, אלא גם מתוך מסורת. צורף למשל עלה ארצה מליטא, אחד מתוך עולים רבים שעלו כתלמידיו של אגון וילנה. הוא הגיע לירושלים והפך בה למנהיג פוליטי של הקהילה. הוא סירב להתפרנס בכספי החלוקה. הוא למד מקצוע. הבן שלו למד מקצוע. הנכד שלו למד מקצוע. עבד בחנות הצורפות שפתח, והיה גם למדן בתלמיד חכם. משימות חייו הייתה בבניית בית הכנסת החורבה. סביבו בנה גם בתי מגורים ומוסדות ציבור הרחב. מירושלים הוא שלח אגרות וגם שליחים מטעמו כדי לקרוא לכל יהודי העולם לעלות בהקדם ארצה. הצלחתו בבניית ירושלים הרגיזה את ערבי העיר. ניסיון ההתנגשות הראשון בא, בו לא הצליח. פעם השנייה הוא נתקר בחרב בדרכו לתפילת שחרית. על ארץ דווי בצורת בין ה-65 קרה, שמע ישראל, ונם השפיע את כל צאצאים שלא יעזו לעולם את הארץ. צאצאים שלו. אנחנו חוזרים חזרה ליורם טרלב. יורם טרלב כתב את הבעלדה, ויש לו הרבה אנשים שבואו נגדו, ושאלו אותו ככה, האם לדעתך יושב משה סלמן אכן היה במציאות גיבור הפרשה? והוא אומר, ללא ספק, יורם משה סלמן הגיבור הראשי בלא חוכמות. הוא היה יוזם העקרי בנושא התיישבות, ביציאה אלו מחוץ לחומות ירושלים, הוא היה ביחד עם יוסף ריבלין מיוסדי שכונות נחלת שבעה ומאה שרים. אם כי קיים היום ויכוח בין משפחות ריבלין ומשפחת סולומון, מי היה מנהיג בנושא זה? הוא היה מנהיג שכל היוזמה, הוא גם הקים את העיתון הראשון בירושלים, תוך כדי סכסוכים עזים עם המדפיס ישראל. סולומון חיפש תחילה אדמות להתיישבות ביריחו ובעזה, וגם רחובות. ביחד עם ריבלין נמנו מייסדי שכונות נחלת שבעה ומאה שרים. הוא גם היה היוזם המרכזי וגם הקים את העיתון הראשון בירושלים, תוך כדי סכסוכים חריפים עם המדפיסים, עם המדפיסים של ישראל בק. ניסים בק, גם כן. סלומון לא הרפא מהעשייתו, הטיף להתיישבות חקלאית והקים את פתח תקווה, ואחרי מושבה ידועה בנוסף בשם יהוד. ניתן לקבוע באותו ימים, הוא זה שהוביל כל היוזמה באותה תקופה. אחד מהעסקיו, אותו פיתחו צאצאיו, היה חברת ייצור תרופות בשם אסיה, שלאחר שנים הפך להיות זה אסיה, ואחר כך הפך להיות סולומון לוין אפשטיין, שזה הפך להיות טבע. תראה, אני מבין לליבה של כל האנשים האלה, אבל בעל הדעה יכול להיות, כלומר, הוא מדבר על אנשים שאומרים שזה לא ככה, שהם גם כן ישתתפו, יכול להיות רק זה, אבל אני נקרא כדי להבליט את החג הבולט, אני רוצה להקטין את הערכם של אחי, הוא לא רוצה להקטין את השאר, הוא מקשיר ככה. הגעתי לכתב טובת הפזמון לאחרי קריאת ספר, של אברהם יערי, ספר שפעם נמצא כמעט בכל בית, בשבי כהוא איש, הוא קיבוץ, כתי זכרונות שראשון התיישבו בישראל בארץ, מאנשי עלייה ראשונה, השנייה ושלישית. ושם, תוך כדי קריאה, נתקלתי בזכרונותיו, שטוביה בנו של יואל משה סולומון. הוא סיפר איך אביו, ועוד כמה אנשים הגיעו לראשונה לאדמות האזור שהפך להיות פתח תקווה, עם רופא יווני, מזרקי, אני לא יודע איך לקריא את זה, שהגדיר את המקום כלא ראוי ליישוב האדם, ואיך לעמוד למראות אכזבתם הקשה. מפסק, מפסק דינו, הם החליטו לבסוף ולהמשיך להקים במקום את יישובם. הסיפור הזה הקסים אותי, ריגש אותי.
יואל משה סולומון זה איש שרבים לא שמעו את שמו עד שאני כתבתי עליו את השיר. אני למשל בקיבוץ שלי שמעתי על בני העלייה השנייה, ולא שמעתי על אף אחד מהם לפניהם. פתאום תוך כדי הקריאה, גיליתי את היישוב הישם החרדי, שגם הם בנו יישובים בארץ לפני כולם, לפני כולם. יישובים כמו פתח תקווה. כל קבוצה הזאת שהיו למשה סולומון היו אנשים חרדים שקימו את המושבות הראשונים. בניתי את הבזמון, שומיין בלדה בצורה של אגדה, בה שילבתי שני סיפורים שונים. סיפור אחד על המשלחת, על הסיור לקראת קניית אדמות פתח תקווה בחברת דוקטור היווני או היווני שאמר שאי אפשר להקים שם יישוב. מסיפור נוסף שישיבתו של סולומון לבדו בכפר הערבי במשך 3 ימים כדי לחוות על בשרו את התנאים במקום, ואיך התושבים החולים במחלות עיניים ונחלת חיים שם באזור הזה. לסיפורים האלה הוספתי מתוך חירות פואטית את טיול הפיכתו לציפור. יואל משה סולומון, איש גדול, איש מעשים, אולי, אולי, יכולים להגיד שהוא היה ציוני, זה ברור שהוא היה ציוני, ציוני. האם להגיד את זה שהוא לפני הציונות? לא רוצה להגיד ככה, אבל הוא ציוני כמעט לפני הציונות, ואם יש צ'אטים אז שאלות, יאללה, בוא נשאל שאלות, יש איזו שאלה אחת, לא שומעים אותך, זה בסדר. אם יש איזה משהו, אז אני מוכן לענות. אני באמת חושב שאני לא עושה צדק, לא דיברתי מספיק על נחל התשיבה, לא דיברתי מספיק על עיתון, על פתח תקווה, על יהוד, כל אחד מהנושאים האלה, אפשר לדבר שעות. ואני רק רציתי לתת לכם טעם, קצת טעם של איש הזה. אני חוזר חזרה לתמונה שלו שראיתי בהתחלה, ואני חושב על זה שזה בן אדם ש... שרואים את הפנים שלו, רואים את העיניים שלו, שהתחלתי את זה בהתחלה פה, הסתכלתי על הפנים שלו, על התמונה שלו, ואני רואה את בן אדם, וואו, הוא נראה, יש לו הרבה עול על הכתפיים שלו, הרבה מעשים, עצוב, ריאליסט אבל, עובד קשה בשביל עם ישראל, והכל לפי מסורת ישראל, כלומר איש חרדי, זקן, איש גדול, הצעצעים שלו הקימו, עשו הרבה בארץ אחריו, יואל משה סולומון. היה כיף. תודה רבה. ערב טוב. ביי. And...